משגע אותי, אין לי מי לעבוד, אין מי שיפיש לי פוליסות, וכולם יושבים לי ככה על הראש, אני לא יכול ככה, די. בסדר, אבל אתה חדש, בסדר. זה לא מעניין אותי שאני חדש, אני צריך לעבוד כמו שצריך, אחרי זה אתם תבואו אליי בטענות, תעזבי אותי, לא רוצה. למה? מה הבעיה אבל? אני לא יכול לעבוד ככה, אני מצטער, או שמישהו יעזור לי או שאני לא יודע, או שאני לא יכול. באמת. אבל מה זה? למה הבעיות אני לא שלך? יכול ככה, גרה, זה משגע אותי ואני לא יכול לעבוד. אבל יש לך עכשיו איפה לשבת. אין לי איפה לשבת. אני יושב בעמדה של מישהו אחר בכלל. זה נשמע לך הגיוני שאני צריך להביא את המחשב שלי ואת הדברים שלי ואת אי אפשר. אני מצטער, זה לא עובד ככה. נו, אז מה אתה רוצה שנעשה? אז את צריכה למצוא לי מקום. זהו, זה רק מקום? מקום, כלים לעבוד איתם, מחשב נורמלי שהוא שלי. את היית יכולה לעבוד ככה? אם זה הפוך, היית יכולה לעבוד ככה? היית מסכימה לעבוד 17 שניות ככה? לא, אותו דבר גם אני. ושמה קרן, איזה מבט עצבני כזה. שחור משחור, מבטינה, גיטל טהור, אורה לבן, והיא כולה תפילה אשר הלב צמא לה. מה זה מחייב? שלא קיים, לא. למה? ומה העניינים? תגיד שאלה. היה ליבו הומך